קלקדו, זאת שיחה שהייתה לי שם עם אחת המדריכות בסוף של הסמינר הקצר שעשינו להם שם. ואני רוצה שתקשיבו טוב טוב למה שהיא אומרת. כי לכתוב שם אני לא יכולתי ביום שבת, וכמובן ברשותה אני כתבתי את הדברים, והיא ביקשה שאני אגיד אותם בקהל ובציבור וברבים. אומרת לי ככה, הרב, אני רוצה לספר לך משהו. לא כדי שיהיה לי איזה פתרון לדעת לבעיה שלי, אלא אולי תחזק בזה בנות אחרות, בנות ישראל, שעברו בדיוק או בערך את הגיהנום שאני עברתי. הכל התחיל שהייתי ילדה. הרב, מה לא עברתי? עברתי דברים קשים מאוד. עם אבא שלי, עם אמא שלי, וככל שהשנים עברו יותר ויותר, הסבל רק התגבר, וחשבתי שאני כבר עבודה לגמרי. שאני עזובה, שאני בודדה, נפלתי גם למקומות עבודים לגמרי. הייתי כמו שה עובד, שחיכה שישחטו אותו ביום מן הימים, ואני אגיד לך את האמת, באותם ימים רק חיכיתי למות. היו לי ימים שהיה לי הרבה מחשבות, לזרוק כבר את עצמי מאיזה בניין, שכל הסבל הזה כבר ייגמר, אבל לא עשיתי את זה. הייתי פעם באיזה שיעור, באיזה סדנה, לא יודעת איך לקרוא לזה, שדיברו שם על התאבדויות. וכמה שזה אסור לפי התורה, ומלבד זה הם אמרו שזה גם מעשה אנוכי מאוד להתאבד, שבן אדם חושב רק על עצמו, מבלי לחשוב על הסובבים אותו, ואז הגעתי למסקנה עוד יותר עמוקה אפילו מזאת. למי אכפת ממני אם אני אתאבד או לא? למי אני אחסר? הרי כל הסובבים שלי מאחלים למותי, ולא רוצים אותי בסביבתם. שתדע לך הרב, כל הזמן הזה לא עזבתי את הקדוש ברוך הוא, אפילו לא לרגע, אפילו לא לשנייה אחת. לא הייתי מוותרת על התהילים שלי בבוקר, וזה מה שהיה נותן לי את הכוח להמשיך את כל היום. וכל יום אחרי התפילה הייתי מתפללת לקדוש ברוך הוא בדמעות שיושיע אותי. כי אז הייתי בחושך גמור. שלא לחשוב שאני אמנם אני צעירה, אבל עברתי מספיק בשביל בחורה צעירה כמוני. אני מרגישה כבר בת 50, אבל בגוף של ילדה בת 25. היה לי יום אחד שממש הרגשתי שכבר אני כבר עבודה לגמרי. וכבר איחלתי לעצמי את כל הדברים הכי קשים שיכולים להיות. אבל אז הלכתי לבית כנסת הקרוב לבית שלי. כשהתקרבתי לבית כנסת ראיתי שהוא פתוח, אז נכנסתי. נכנסתי וראיתי שהבית כנסת ריק לגמרי. ישבתי בארון קודש ליד הפרוכת וחיבקתי את הפרוכת ופשוט ישבתי לרצפה ובכיתי. הדמעות שלי נספגו בה. ביקשתי ישועה. ביקשתי נחמה מהשם. ביקשתי חיים. ביקשתי לדעת, ריבונו של עולם, מה אתה רוצה ממני? מה אני עוד יכולה לעשות? למה ככה כואב לי? אחרי שעה של בכי, פתאום נכנסת מישהי, היא ראתה אותי, יושבת על הרצפה, מתייפחת ונענקת מבכי. שאלה אותי, מה קרה צדיקה? לא יכולתי לענות לה מרוב הבכי אפילו. היא הבינה לבד שאני במצוקה גדולה, והציעה לי עזרה. לא שערתי לעצמי לרגע שזאת הישועה שהקדוש ברוך הוא שלח לי. היא הציעה להגיע לפה, למקום הזה שאני נמצאת בו. שאנחנו נמצאים בו עכשיו, הרב. אחרי 3 שנים בתור חניכה פה, כבר יצרתי לעצמי סביבה טובה, ואנשים מדהימים. נכון, זה לא מתאים לכל אחת להיות פה, אבל הקדוש ברוך הוא החליט שלי זה יתאים. בשבילי, במדויק. והיום הבנתי מה הקדוש ברוך הוא יעד לי בחיים. לשמוע, להקשיב, לדעת, לקבל, להכיל את מה שעוברות פה בנות אחרות שמגיעות לכאן. שכל מה שאני עברתי בחיים הרב, אני יודעת היום, זה בשביל הרגעים האלה, בשביל הרגע הזה, שהיום אני חזקה, שהיום אני מחוזקת הרבה יותר. חשוב לי הרב, שהיום אחרי כל מה שעברתי אני מחזקת בנות אחרות, שהיו במצב שלי, והבנתי לצערי שזה המצב גם היום, שמגיעות לפה כל הזמן בנות כאלה. אבל הבנתי מה הייעוד שלי, הבנתי מה אני צריכה לעשות. והפסקתי לשאול גם, למה?
כי היום גם הבנתי למה הגעתי לפה, ולמה עברתי את כל מה שעברתי. ואף פעם לא שאלתי את הקדוש ברוך הוא, כי תמיד בתהילים הייתי קוראת שדוד המלך אמר לשם, כל משבריך וגליך עליי עברו. אומר דוד המלך, אני עברתי את כל הדברים שבן אדם עובר בעולם, למה זה? כדי שאני אדע איך להעביר לעם ישראל לצאת מכל המצבים. ודוד המלך כתב ספר תהילים, שכל אחד מאיתנו במצב כלשהו פותח ספר תהילים וקורא. כי זה מה שדוד המלך עבר כל החיים. אני אגיד לך הרב, לסיום, שתעביר את זה לבנות ישראל, שלא משנה באיזה מצב הן נמצאות, שידעו שהן לא סתם במצב הזה, שידעו שהן לא סתם עוברות את זה. יש לזה סיבה. רק צריך להתפלל השם לישוע, והיא תגיע בסוף, לא משנה מאיפה. כמובן שאמרתי לכם את זה בהתחלה, החזקתי את עצמי לא לבכות כל השבת מהדברים ששמעתי, המזעזעים ביותר, והחלטתי להעלות את זה על הכתב. החלטתי להעלות את זה על שיעור. שגם מי ששומע את השיעור הזה, שגם הוא קצת יזדעזע. שגם הוא קצת יבין ויהיה לו ערך לחיים ולילדים שלו. ואפילו לנכדים שלו. שידע שלא הם סתם פה. הם יצירה שהוא יצר אותם. ביחד עם הקדוש ברוך הוא, השותף שלהם, של ההורים האלה. זה לא חפץ. זה בשר ודם עם לב ונפש ונשמה, שאם פוגעים בו זה כואב, ואם מקללים אותו זה עוד יותר כואב, ואם מאחלים לו זה כואב כפל כפליים. בתור ההורים שצריכים להיות חומה ומגדל לילדים האלה, אם כבר הבאת הילדים לעולם, תחנך אותם, תיקר אותם. אם הם כבר פה איתך, תדע שהקדוש ברוך הוא הפקיד בידך פקדונות, נשמות טהורות, שהוא מצפה ממך שאתה תאהב אותם ותרחם עליהם ותגדל אותם כמו שהוא מגדל אותך. אי אפשר לעבור את החיים האלה בצורה נורמלית אם מבזים אותך ומשפילים אותך. תהיו אוהבים את הילדים שלכם, תהיו מחבקים אותם, לא משנה מה הם עושים, וגם אם הם טעו, תגנו עליהם מול אחרים. ואם אתם רוצים להגיד להם משהו, תגידו להם את זה באחד על אחד. לא להשפיל אותם ליד אנשים, לא לבזות אותם. אחד המורים, אחד המורות אמרה משהו לילד, תחבקו אותו. תאהבו אותו. אם צריך לתת לו בראש, תיתנו לו, אבל לא ליד אנשים. זה הילדים שלנו. לא רוצה להגיד לכם, יש לי עוד 4 סיפורים פה. אבל הזמן קצר, יש לי עוד שיעור שאני צריך לנסוע אליו. אני מבקש מכם בתור ממש, מלב ולב, מאבא לאבות שיש פה, ולאמהות גם. תאהבו את הילדים שלהם, תחבקו, ממש תאהבו אותם. שהם ירגישו את זה גם, שאתם החומה שלהם.